כן, אנחנו נראה בפרשה על הנושא של מלחמת מדיין. הקדוש ברוך הוא תולה את מיטתו של משה רבנו במלחמת מדיין. למה תלה הקדוש ברוך הוא מיטתו של משה במלחמת מדיין? מה עניינו? אלא יש לומר בדרך הדרוש הכל פנים, שמעתי הסבר יפה. הגמרא במסכת סנהדרין בדף למתת אומרת, אמר לארומינא לרבי אבהו, אלוהיכם כהן הוא. מאיפה אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כהן? הקדוש ברוך הוא כהן. מאיפה יודעים שהקדוש ברוך הוא כהן? שכתוב, יפה, מיקחו לי תרומה, מי לוקח תרומות? כן, היום עמותות, אבל פעם היה כהן. אז אם כן, אם הקדוש ברוך הוא כהן, שהוא קבר את משה רבנו, במה היא תבל? במה הוא תבל כשהוא קבר את משה רבנו? צריך להתאר, במה הוא נתאר? אמר, ואם תאמר, במאיה יש ים גדול. הרי כתוב, ממדד בשעלו מים. מה פירוש? ושמיים בזרת תיקה. כביכול אצל הקדוש ברוך הוא, כל המים שבעולם זה שעל. מה זה שעל? זה מהזרת לבוהם. ככה, זה משל כזה. אז מה, איך הוא יכול לטבול במקום כזה? אמר לה, בנורת אביל, שנאמר, כי הנה השם באש יבוא. אומר, טבילה באש, קדוש ברוך הוא בא באש. אמר לו, וכי מועיל טבילתה בנורה, וכי מועיל טבילה באש? אמר לו, אדרבה, עיקר טבילתה בנורה, שנאמר פה אצלנו בפרשה, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. אם זה עובר באש, לא צריך טהרה במים. אם זה, אבל אם זה לא עובר באש, אז צריך מקווה, צריך מים. אז עיקר טהרה, במה? באש. על פי זה מובן. לא, בכלל לא טימא, צדיקים לא מתאמים. יש בזה הסבר, רגע, בואו לדעת, אנחנו מדברים בדעת המינים, זאת אומרת, בראש שלהם. כידוע, שלמינים אסור ללמד אותם תורה, אז תמיד מלמדים אותם דברים לא נכונים. הוא שואל לא נכון ומקבל תשובה גם לא נכון. זה לא האמת, האמת היא לא תמונה פה, האמת יש אמת אחרת. אבל מה הוא עונה לו? הוא עונה לו שהקדוש ברוך הוא באש יבוא. ומאיפה לומדים באש שזה מועיל? לומדים את זה מפה, ממלחמת מדיין. זה עכשיו מובן. הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא יכול למות כל עוד שלא יהיה מלחמת מדיין. כי כל הדין הזה שהתחדש, שהקדוש ברוך הוא יכול להתאר באש, התחדש במלחמת מדיין, אז איך משה ימות והקדוש ברוך הוא יקבור אותו כביכול במה הוא יתאר? יתחדש, הוא יתאר באש. מתי זה יתחדש? במלחמת מדיין. לכן קודם כל שיהיה מלחמת מדיין, שיהיה אפשר לחדש את הדין שתארה באש, ואז יכול משה למות, הקדוש ברוך הוא יקבור אותו. פירוש יפה, כן? אה? כן, כן. אז אתה שואל שאלה לצדוקי. למה הוא לא שאל על אהרון? אתה שואל רק על משה, למה עם אהרון? רגע, אהרון, הקדוש ברוך הוא קבר אותו, לא? מיטת נשיקה, לא, מיטת נשיקה. לא. לא, יש מיטת נשיקה ויש קבורה. קבורה זה רק משה. אהרון לא היה צריך לקבור אותו, אהרון מת על המיטה. אהרון מת על המיטה, באר. זה מיטת נשיקה, לא קבורה. היחיד שנקבר על ידי השם זה היה משה. וזה משנה בסוף מסכת, במסכת סוטה, סוף פרק ראשון. ויש לזה גם טעם פנימי, ולא ידע שאת קבורתו. אם מעשה ידי הקדוש ברוך הוא, זה למעלה מהזמן, למעלה מהמקום ולמעלה מהזמן, ולכן אם הקדוש ברוך הוא קבר את משה, לא ידע שאת קבורתו. מובן? כאילו זה דבר, מעשה ידי השם, זה משהו מיוחד. לא נאמר שקברו על מישהו אחר, היה מיטת נשיקה, מיטת נשיקה זה משהו אחר. אבל קבורה זה רק משה רבנו, בסדר? עכשיו, מה הטעם האמיתי יותר?
יש על זה בלקוטי שיחות, הרבי מלובביץ' מדבר בזה מאוד יפה. הוא אומר, הטעם האמיתי הוא שבכלל יש מהרש"א בזה. כן, המהרש"א מדבר בזה, יש בזה קצת אריכות, ננסה לקצר. יש לך ככה, יש מהרש"א אומר שמשה רבנו היה מת מצווה. לא היה מי שיקבור אותו, כיוון שצריך גדול שיקבור אותו, ואין מי שגדול שיקבור אותו, ולכן זה היה כמו גדול של מת מצווה, שהיה מותר לקדוש ברוך הוא להתעמות אליו. יש עוד מובא, הסבר אחר, יש מדרש רבה. מדרש רבה אומר בפרשת ניצבים, משה רבנו לא רוצה להיכנס לארץ ישראל, רוצה להיכנס לארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עשה לו אולטימטום. אמר לו, אם אתה מת פה, אני קובר אותך. אם אתה נכנס לארץ ישראל, אני לא אקבור אותך. איומים כאלה, למה? למה הוא עשה לו את זה? ההסבר הוא שהקדוש ברוך הוא בחוץ לארץ, כביכול נקרא כהן אידיוט. בארץ ישראל הוא נקרא כהן גדול. מת מצווה לא מתמה רק כהן אידיוט. כהן גדול אסור לתמות למת מצווה. אז אומר לו, אם אתה מת בחוץ לארץ, אז יש לי דין לקדוש ברוך הוא כביכול כהן אידיוט. אבל בארץ ישראל, שיש לי דין כהן גדול, אני לא יכול לקבור אותך. זה הסבר. וזה מה שכתוב במגילת איכה, ובפשעיכם שולחה עמכם. לא, זה ישעיה. אומר הרב הגדול רבי שמשון מאוסטרופולי, שיש לנו 8 בגדים של כהן גדול. בחטאים של עם ישראל, בגלות, הקדוש ברוך הוא כביכול פשט 4 בגדים. שולחה עמכם. איזה בגדים הוא פשט? כביכול את הבגדים של איזה בגדים? בואו ננסה לתפוס. זה ראשי תיבות עמכם, עמכם. א' זה אפוד, כן? אחר כך מה עוד יש לך? מ' זה מעיל, בגדים של כהן גדול. ועמכם, כ' זה... קטונת זה כהן אידיוט, חכה. צריך לסדר את הכ'. מ' מה יש לנו 4 בגדים של הכהן גדול? מצנפת, מצנפת זה גם, זה היה משהו כזה באמצע. וקטונת, וחוץ מזה אין כף משהו אחר? לא, כף אני צריך. כף? כף, כף. קטונת, אין מה לעשות, כן. אז בפשעיכם שולחה עמכם. 4 בגדים כביכול הקדוש ברוך הוא פשט בגלל החטאים שלנו. אז הוא הפך להיות מכהן גדול לכהן אידיוט. אז אם כן, זהו מה שהוא אומר לו. בחוץ לארץ אני יכול לקבור אותך, בארץ ישראל, בארץ ישראל אני לא יכול לקבור אותך, כהן גדול לא יכול. אבל הרבי מלובביץ' אומר שזה הטעם האמיתי יותר זה אחרת. הוא מביא את רבי שמשון, אבל הוא אומר שהטעם האמיתי יותר זה ככה. מה הסיבה שכהן אידיוט מותר להתאמות לשבעה קרובים וכהן גדול אסור להתאמות לשבעה קרובים? כי זה קדושה יותר עליונה. ואז מה? עזוב, נזיר זה משהו בצד. נזיר לא נטמא לקרובים שלו מצד אחר כי קדושתו לא מאבותיו. למה כהן אידיוט נטמא למשפחה שלו? כי הקדושה שלו באה מהמשפחה. ולכן הוא צריך להתאמות להם. נזיר הוא לא נטמא למשפחה שלו, זה סיבה צדדית, כי מדומני הרמב"ן אומר את זה. כי הקדושה שלו לא מאבותיו, אז זה לא קשור. אז לכן הוא לא נטמא. אבל למה כהן גדול לא נטמא? קדושתו מאבותיו, שיתאמה למשפחה שלו, לאבא שלו, מה יש? אלא ההסבר הוא, כמה שהוא יותר קדוש, זה יותר פוגם בו. כהן אידיוט ומשפחה לא פוגמת בו. הכהן אידיוט גדול, הקדושה היא כל כך גדולה, שאפילו 7 קרובים פוגמים בו. זאת אומרת, כמה שיותר קדושה גדולה, החסרון בתומה זה פגם. כל זה בן אדם שהוא עשוי מאפר, אז שייך בו פגם, שייך בו ירידה רוחנית. מה שאין כן מלאכים, אפילו מלאכים, לא שייך בהם עניין של תומעה. למה? כי אין בהם ירידה. אין בהם את העניין הזה של ירידה בגלל התומעה. מה לדבר על הקדוש ברוך הוא, שלא שייך בו תומעה בכלל. כאילו זה לא מתחיל לשאלה. לא שייך אצל הקדוש ברוך הוא תומעה. על אותו משקל, אש, מה שייך תומעה באש. כן? החילוק שאמר רבי שמשון זה לא הולך לפי זה. אלא מה? זה ההסבר הוא שתלוי באיזה עולם אתה נמצא. יש רובדים בהבנת דברים. יש רובד של איפה אתה נמצא בשאלה, שמה התשובה.
אז כשמדברים על עולם העשייה, אז ממשילים לך את הקדוש ברוך הוא לכהנת גדול לכהנת יות. כשאתה מתעלה קצת גבוה מזה, אתה רואה שהשאלה לא מתחילה. כל עולם יש בו את התירוץ לפי העולם שלו. בסדר? פעם הערכנו בזה ואין כאן מקומו. נמשיך. אז עכשיו אם כן, משה רבנו למרות שהמוות שלו תלוי במדיין, הוא לא התעצל ושלח אותם 12,000 אנשים חוץ משבט לוי ושלח אותם להרוג שם. ואז הם חזרו, ואז משה רבנו קוצף עליהם ואומר, ויקצוף משה על פקודי חי, החייתם כל נקבה, הן הן היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל באדוני על דבר פאור, ותהיה המגפה בדת אדוני בדבר בלעם. רש"י כאן אומר דבר מעניין, מה זה בדבר? בדבר בלעם, לא כתוב בעצת בלעם, אלא בדבר. היה כאן דיבור של בלעם שגרם את העניין של בנות מדיין. זה כלל, כאילו רש"י כאן להגיד לי מה זה בדבר. אמר להם, אפילו אתם אוספים את כל ההמונות שבעולם, אין אתם יכולים להם. שמה מרובים אתם מן המצרים שהיו 600 רכב בחור. בואו ועשייכם עצה, אלוהים שלנו שונא זימהו. מה הכוונה? הם רצו, הם הבינו שהמלחמה עם עם ישראל זה מלחמה רוחנית ולא פיזית. עם ישראל זה לא מלחמה פיזית, הכל עובד איתם עם מלחמה רוחנית. אז הם אמרו, אנחנו ניקח את כל הקשרים שבאומות, את כל הצדיקים שבהם, והם יהיו נגד עם ישראל. אמר להם, זה לא יעזור לכם. זה מה שבלעם אומר להם. אפילו אתם מכניסים, אוספים את כל המונות שבעולם, את כל הטובים שבהם, אתם לא יותר טובים תהיו מהמצרים. למה? שמו שכתוב שהיו 600 רכב בחור. מה זה 600 רכב? בחור, חז"ל דורשים מהמובחרים שבהם. שהרי המצרים הרשעים כולם מתו במכות. אלא מי נשאר? הטובים והמובחרים שבמצרים, אלה שהתחשבו כביכול בעם ישראל, אלה שהתנהגו איתם כביכול יפה, זה האלה שרדפו אחריהם בקריאת ים סוף. ולכן חז"ל אמרו, הטוב שבנחשים רצוץ את מוחו. כן? עכשיו זה העונה. נכון? למה זה? הם רצו לנהל מלחמה רוחנית נגד עם ישראל, להיות יותר טובים ברוחניות. אמר להם, זה מה שהיה במצרים בקריאת ים סוף. ולכן גם היה קטרוג, וזה לא עזר להם. אומר, מה הפתרון? הפתרון להוריד את ישראל. לא הפתרון למצוא צדיקים יותר מישראל, כי זה לא תמצא אף פעם, אלא הפתרון הוא אלוהים של אלו שונא זימה ולהוריד אותם. וזה מה שאומר, בדבר בלעם. זה הפירוש פה ברש"י. ככה רבי מלובביץ' מפרש את הרש"י הזה בצורה יפה. עכשיו, הם יהיו כל נקבה, ואז משה רבנו קצף עליהם. קודם כל, האם זה חיובי לכעוס על דבר חיובי? זאת אומרת, על דבר רוחני, דבר חיובי של רוחניות, האם זה חיוב, האם זה כן טוב לכעוס או לא? אז יש לנו מחלוקת, לא כדאי לענות כי זה מחלוקת, אז הכל בסדר, ממה נפשך? האם זה טוב, למשל בחינוך, לכעוס על הילד? ילד התנהג לא בסדר, האם זה טוב לכעוס עליו או לא? לא בדורנו, רגע, יש אקטואליה ויש הלכה. רגע, בוא נלמד את המקורות קודם. מה? אז רבנו יונה על מסכת אבות מתיר לגמרי. הוא אומר, ולומדים את זה ממשה רבנו. בספר התניא באיגרת הקודש סימן כ"ה, הוא אומר, מה יש לך יותר ממשה רבנו? לומדים ממנו. שמשה רבנו קצף. איפה פה? ואיפה עוד הוא קצף? בפרשת שמיני, שאהרון, כן, לא אכל את הקורבן של ראש חודש. כן? קצף על המשה. גם זה שתי מקומות שקצף משה רבנו. אז למרות שמצד אחד הוא כעס ומכעס בא לכלל טעות והתעלמה ממנו הלכה, אבל לומדים ממנו, אומר התניא וגם רבנו יונה באבות כותב את זה, לומדים ממנו שעל דבר מצווה ועל חינוך וכדומה צריך לכעוס ושמותר לכעוס. לא יודע אם צריך, מותר. בספר אורחות צדיקים שם כתוב שיראה הוא מחמיר בזה. הוא אומר, יראה עצמו ככועס. גם הרמב״ם בפרק ב' מלאכות דעות גם מתיר לכעוס, אבל יראה עצמו ככועס. אתה לא צריך לכעוס באמת, אלא יראה את עצמך כאילו אתה כועס. כן? ובן יהוידע במסכת ברכות דף ס"א אומר, אוי לי מיוצרי,
הוא מבין שרבנו ארי מחה על תלמידו שכעס על בנו שלמד איתו. האבא כעס על הבן שלו שלמד איתו, שהוא לא לומד טוב, כעס עליו. ארי ז"ל מחה בו, אמר לו, אתה, היה לך מידת הכעס, שזה דבר שהוא אסור. אז יוצא שזה דבר עדין, מעיקר עדין מותר, ובכל זאת יש בזה מקום להחמיר. מה עשה שהיה כך היה? שמעתי את זה מבן אדם שהיה נוכח עם האור לציון. האור לציון היה כבר בסוף ימיו, בסביבות תשנ"א, היה בחצי גוף משותק ובקושי מגיע לישיבה, ובבית, כולו מכאובים ואיסורים. הגיע אברך, דפק בבית של הרב, רוצה לקבל ברכה מהרב. בזמן הזה היה לו ישועות גדולות, הברכות שלו היו מיוחדות. בסך הכל היה ספר תורה ממש. לא פשוט מה שהיה. בא לבקש ברכה. הרב, אז הבחור, האברך הזה ששימש את הרב, היה שמה בבית. פתח את הדלת, אומר, הרב, פלוני רוצה לכנס לקבל ברכה, אחד האברכים. הרב אמר, מה? הוא בא לקבל ברכה. הרב קם בעצמו, ביקש לקום, היה מאוד קשה לקום, ובקושי ככה הולך, והלך עד הדלת. והגיע לדלת, והירים עליו צעקות כאלה על האברך הזה. אומר לו, במקום לשבת וללמוד, אתה בא עכשיו לקבל ברכות, אתה לא מתבייש. עכשיו זה זמן של סדר, זה זמן של לימוד. כל דקה שביטול תורה שווה את כל הברכות שבעולם. זה מה שיש לך לעשות בחיים, לבוא לבקש ברכות. איזה צעקות הרים עליו, חבל על הזמן. סגר את הדלת. כאילו הרב כעס מאוד. אחר כך רק סגר את הדלת, הרב חייך כזה חיוך, כי בכלל הוא לא כעס. כאילו עכשיו היה באיזה נופש בים, וכולו מבסוט. הוא העיד על עצמו שהוא אף פעם לא כעס. למרות שהוא היה כן כועס על התלמידים, והיה ממש, הוא אומר על עצמו, יש סרט מזה, שהוציאו את הספר אור לציון, הוא אומר על עצמו, כל שיעור אחרי גמר השיעור, הוא מגיע למצב של קלות הנפש. הוא היה נותן 3 שעות שיעור, ודואג שכל תלמיד יבין, ולהסביר לכל אחד, היה מוסר את הנשמה שלו על זה. הוא אומר, בגמר השיעור היה מגיע לקלות הנפש, ככה הוא אמר. מעיד על עצמו, ממש. אבל הוא אומר, והכועס על התלמידים, הוא אומר, מעולם לא כעסתי. הכל היה כלפי חוץ, כאילו אני כועס, היה יודע לעשות את המשחק בצורה מיוחדת. וזה כלי שאין אומרים שאומרים שהשאלה כאילו צריך לתלמיד, נוסר מהתלמיד דילים. כן. בחור. כן. לא פשוט. טוב, זה משהו מיוחד. כן. אל תביאני לידי ניסיון או לידי ביזיון. לא פשוט. אז הכל פנים יוצא לנו שמצד אחד זה חיובי לקוס, מכאן שני זה שלילי. זאת אומרת, מצד הדין מותר, אבל יראה עצמו כאילו. בספר התניא הוא מסביר שם באיגרת כ"ה באריכות, למה כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, שזה ממרה של הזוהר, וזה נרמז בגמרא במסכת שבת בדף ק"ה עמוד ב' בקוריאה בחמתו, או משבר כלים בחמתו. מי שכועס כאילו עובד עבודה זרה, הזוהר הקדוש כותב שמסתלק ממנו השכינה, יהיה קשה לו להתפלל לפחות שבוע אחרי זה, וגם כן אסור להסתכל על פניו, כמו שאסור להסתכל בפני עבודה זרה, אסור להסתכל בפני אדם שכועס, כן? ממש יש בו גדר של עבודה זרה. ומי שמשבר כלים בחמתו, כאילו הקריב קורבן לעבודה זרה. יש בספר לשון חכמים 2 תיקונים שונים על כל אחד בנפרד. אז אדם שעושה את זה, זה דבר שלילי ביותר, העניין של כעס. למה זה עובד עבודה זרה? מה קשור? שזה חוסר אמונה בהשגחה פרטית. אם אדם יש לו אמונה בהשגחה פרטית, ויודע שהכל מנוהל והכל מתנהל נכון, ואם מישהו מציק לך, זה לא הוא מציק לך, אלא הוא שליח של הקדוש ברוך הוא להציק לך. וכמו שאמר דוד המלך, השם אמר לו כלל. אז אם כן, אתה בזה שאתה מתעצבן, ואתה אומר, מה? ככה הוא אמר לי, ככה הוא עשה לי. אז במקרה כזה, אתה לא מאמין בבורא עולם.
אז זה כפירה, ולכן הכפירה הזאת זה כאילו עובד עבודה זרה, כן? לכן נאמר כאילו עובד עבודה זרה דווקא לממרה הזאת על הדבר הזה של הכועס, כי בעצם אתה לא מאמין בבורא עולם שיש כאן שליחות שמישהו צריך לבוא עם משות להכות אותך. בספר תולדות יעקב יוסף מספר, הוא מביא בשם הבעל שם טוב, אומר שאדם עושה עבירה בורא מזיק, כמו שמובא, והמזיק הזה משועמם, הוא לא מקבל דמי אבטלה והוא לא עובד ופשוט משעמם לו בחיים, אין לו מה לעשות. ואז הוא נכנס בלב חברו או בלב אשתו לחרקש אותם, להתחיל לעשות לו צרות. הוא אומר, אם אתה שואל למה יש לאדם צרות, זה עבירות שלך. אתה בראת המזיקים, והמזיקים האלה, הם עושים את הפעולה. אם אדם חוזר בתשובה, על ידי זה, מזדכך, ואז המזיק ההוא ימות, ואז הצרות יפסיקו. זאת אומרת, אם יש לך שונאים, זה אתה בעצמך אשם בהם. כן? לא מישהו אחר. ככה מביא בשם הבעל שם טוב. מעשה, עכשיו, היה סיפור מעניין שקרה, עם הרב רבי מיכאל, יחיאל מיכאל מזלצ'וב. הוא חי בעניות גדולה. קראו לו המגיד, כן? הוא היה מתלמידי המגיד ממזריץ' והבעל שם טוב גם. יש לו ניגון מיוחד של תשובה. הוא היה אחד מהצדיקים הגדולים, מיוחדים. והיה לו תפילין יקרות, הזמיל, הרבי מזביל, הוא בן אחר בן אליו, כן? רבי מיכאל מזלצ'וב. הוא היה לו תפילין מיוחדות מאוד שהיו לו בירושה מאבותיו. וכמה שהחסידים שלו העשירים היו אנשים שם שרצו גבירים למכור את התפילין, הוא יכל להתפרנס בכבוד על ידי מכירת התפילין האלה, הוא לא הסכים למכור את התפילין האלה בשום אופן. למה? זה תפילין מיוחדות, זה חשבה לו את כל הכסף, הוא סבל עניות. אשתו כמה הפצירה בו ואמרה לו שאי אפשר כבר ככה, וצריך למכור את התפילין, ואי אפשר, ותפילין, תפילין, אבל צריך שיהיה חיים, וצריך פרנסה. והוא לא הסכים למכור. אמר לה, זה לא שווה, נסבול עוד קצת, עוד מעט תבוא ישוע. עד שהגיע יום אחד חג הסוכות, ולא היה לו שום אתרוג. בכל העיירה לא היה אתרוג, ולא היה אפשרות להשיג אתרוג. אלא אם כן בדמים מרובים ביותר. ואז הוא אמר, עשה את המעשה הגדול, לקח את התפילין, מכר אותם וקנה את האתרוג. אומר שווה, תפילין אפשר להסתדר, יש לו עוד תפילין, אבל אתרוג, אין אתרוג. הלך קנה אתרוג מעודר ויפה, וככה בעד התפילין. הרבנית, ואז הוא בא עם האתרוג היפה לבית, והיה מבסוט. ואז הרבנית שמע שהוא מכר את התפילין בשביל אתרוג, והאתרוג שווה רק 7 ימים, היי 7 ימים גם את לא תוכל למכור אותו, ונגמר הסיפור. כל הכסף שהיא בנתה על התפילין הלך, מרוב כעסה לקחה את האתרוג ושנשכה את הפטמה ושפסלה לו את האתרוג. כן? אמר לו, אתה לא צדיק, אתה חושב שאתה צדיק, אתה מראה, כל הבני בית פה רעבים, אין להם מה לחיות, אין מה לאכול, ואתה הולך במקום להתפרנס ומוכר פה, קונה אתרוגים. מה זה? היית מוכר את התפילין, מפרנס את הבית, זה מצווה יותר גדולה. ואז לא היה לו לא תפילין ולא אתרוג. ואז אמר לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, תפילין אין לי, אתרוג אין לי, אבל לכלל כעס אתה לא תביא אותי. זהו. זה היה הסיפור עם רבי מיכל. ואמרו, כן, בליל החג התגלה לו אביו המגיד, בא לתפילין, ואמר לו, תדע לך שהמעשה שלך אהרון גדול מן הראשון. מה שקנית אתרוג, זה לא היה כל כך מעשה. המעשה שאתה לא כעסת, זה המעלה הגדולה. זה סיפור אחד. יש סיפור אחר שהוא לא קשור. נכון. אני אספר לך סיפור שקרה עם אברך אחד, שהוא הלך ובחר הדסים הרבה שעות. שיהיה בדיוק, בדיוק משולש עם כל החומות והידורים, וזה. והוא בא והניח את זה על השולחן, והלך להביא את הלולב כדי לאגוד את הלולב, ככה. ואז הבת שלו ראתה את פרחים יפים, הלכה מספריים וחתכה לו את שלושתם. כן? לא מספר לך מה הוא עשה אחר כך, כן? עכשיו, רבי מיכל, היה סיפור אחר איתו שלכאורה הוא לא קשור. פעם אחת הסוכה שלו, היה לו סוכה. בחג הסוכות היה סוכה,
והרבנית אשתו אמרה לו שהיא לא מרגישה קדושה בסוכה הזאת, ואין שום קדושה בסוכה. הלכו ובדקו מה קרה, וראו שהמנזר, אם היה בית שם, היה ליד מנזר, והיה צל של המנזר על הסוכה. בגלל הצל של המנזר של הסוכה, אז אמר רבי מיכה, האושפיזין לא הגיעו לסוכה. אמר, יש בספר אוהלי יעקב, הוא היה אדמור גדול בתל אביב, פה בארץ ישראל, החתן של אדמור מאוסטין, האחרון מאדמורי רוז'ין שהיו, הוא היה איש אלוקים קדוש. הוא אומר שלדעתו שתי הסיפורים מתחברים. הוא אומר, חג סוכות היה תמיד אצל רבי המגיד מזלצ'וב, ותמיד היה אושפיזין. מה קרה שאותה שנה, תמיד היה את הצל של המנזר. אלא בגלל שהרבנית כעסה, וכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אז המנזר, שזה עבודה זרה, השפיע על הסוכה הפעם שלא יבואו אושפיזין. זה בגלל הכעס של הרבנית שהיה. כל השנים הקדושה של רבי מיכאל הייתה, ולא עניין אותו צל של מנזר, זה לא מה שמשנה. אבל בגלל שאותו שנה היא כעסה, ומשבר כלים בחמתו, זה עובד עבודה זרה, ומקריב קורבן לעבודה זרה, לכן היה כאן חסרון מצד הרבנית, היא לא הרגישה את הקדושה של האושפיזין, בגלל הצל של המנזר של הסוכה, שהיה לגבי הסוכה. הוא מחבר את שתי הסיפורים ביחד, העולה הכל. כן. הכל פנים זה צריך לדעת כמה אדם צריך להתרחק מה... אפילו משה רבנו בא לכלל טעות, אז אפילו שהוא כעס באמת, רואים שאפילו יש מחיר לכעס. אפילו שאתה כועס ביתר, יש מחיר לכעס. בסדר. עכשיו משה רבנו, כאן השתמתה ממנו הלכה. איזה הלכה השתמתה ממנו? אז אנחנו צריכים לדעת לקרוא את הפסוקים, זה גם הרבי מלובביץ' מסביר את זה בצורה ממש יפה. ויאמר, מה הוא אמר להם? הוא אמר, לימד אותם משה רבנו רק את ההלכות של טומאה וטהרה. הוא שכח ללמד אותם דיני הגלה, דיני הגלת כלים, שזה יש לנו מכל מה שמגיעים משם, דיני הגלת כלים לא לימד אותם. ואז בא אלעזר ולימד אותם. אבל הפסוק קצת לא מסתדר. ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה, אך את הזהב ואת הכסף ואת הנחושת, ובדיל ועפרת את כל דבר שבו באש ותאר. מה זה? הפירוש הוא ככה, הדיני הגלה זה לא חוק, דיני הגלה זה שכל. אם יש לך כלי שהוא בעל האיסור, אתה עושה לו הגלה, והטעם של האיסור יוצא החוצה. זה דבר שהוא לא חוק, אלא יש בו שכל ממש, לכל דבר. וכפי תשמישו, ככה גם הכשרתו, מי שכלי ראשון, כלי ראשון, ליבון, אש זה ליבון, כל דבר זה הלכה עם שכל לכל דבר. אז מה זה זאת חוקת התורה? אלא כאן בא אלעזר הכהן ואומר להם, מה שלימד אתכם עד עכשיו משה רבנו, טומאה וטהרה, זה חוקת התורה. מה זה חוקת התורה? בפרשת פרה כתוב, חוקת התורה זה חוק, זה הלכות טומאה וטהרה, זה חוק. אך, בא למעט, מה שאני מלמד אתכם עכשיו זה לא חוק, אלא משפט, יש לזה שכל, כל הכלים של ברזל, מה שצריך את העניין של דיני הגלה. כאן לימד אותם דיני הגלה, זה מה שבא למעט ולהגיד אותם, מה שלימד אתכם עד עכשיו משה רבנו, זה היה חוק, ומעכשיו זה לא חוק. ככה זה פירוש הפסוקים פה, בסדר? ועכשיו כאן יש שאלה גדולה, מה קרה, כאן הרמב"ן על התורה עומד על זה, מה קרה עד עכשיו שלא לימדו אותם הלכות הגלה? מה אתה נזכר בסוף 40 שנה ללמד אותם הלכות הגלה? וכי כל מה שהם כבשו עד עכשיו, וארץ שבעה עמים שיבואו ויכבשו גם כן, וכי אין דיני הגלה, למה נזכרת רק עכשיו ללמד אותם דיני הגלה ועד עכשיו לא? אז הרמב"ן אומר פירוש נפלא. חז"ל אומרים, ואכלת את כל העמים. מה זה ואכלת את כל העמים? הגמרא בחולין דורשת שהיה מותר לעם ישראל לאכול אפילו חזירים שלהם. בכיבוש של ארץ ישראל, אפילו בהמות טמאות מותר לאכול אותם. מביא הרב חידה, אפילו בשר אדם. ואכלת את כל העמים. התורה התירה להם בכיבוש לאכול אפילו חזירים ואפילו בשר אדם. אין את ההלכות הרגילות. לאכול את העמים זה כולל הכל. ולכן אין דיני הגלה. מה שאין כן פה,
היה דיני הגלה, כיוון שזה לא מדין כיבוש של שבעה עמים. ולכן לימד אותם דיני הגלה, אבל שם לא היה דיני הגלה, כי היה מותר לאכול נבלות וטרפות שלהם. מה? זה היה במלחמה, זה היה מותר. לא, לגמרי. ואכלת את כל העמים בכיבוש של שבעה עמים, היה מותר להם לאכול אפילו קדלה דחזירה, הגמרא אומרת, זה הלשון. אז מובן, למה אין דיני הגלה? דיני הגלה התחדשו רק עכשיו. לא נשמעת, אוניסה בת דחיה. דייך. בתוך שאר כל מתי עמו ישראל. כן. בסדר? עוד יש לנו. מה? כן. לא, ב-40 שנה היו חייבים למחלוקת את התנאים. להקריא בעוד מועד, מה פירוש? פרשת קדושים. כל הבהמו, אסור היה, לא היה בשר חולין. מחלוקת רבי עקיבא, זה גם מחלוקת. היה אסור להם לאכול בשר חולין, רק מקריבים בעזרה ואוכלים שלמים. כל 40 שנה לא היה בשר לאכול, אלא אם כן אתה מקריב אותו שלמים במשכן. ורק כשנכנסו לארץ, הותר להם לאכול בשר חולין. טוב? אחר כך, מה עוד אומר פה? כן. עכשיו, כאן קיבלו אחר כך את, את המכס להשם. עוד דבר, יש פה ספר חסידים, יפה. ספר חסידים אומר כאן יסוד גדול. אומר, ויקצוף משה פקודי חיל. למה אתה כועס אם לא דיברת? אתה רוצה, תדבר. אומר, כאן יש יסוד גדול, שאדם צריך להבין דברים לבד, ולא כל דבר צריך להגיד לך. אם אתה יכול להפעיל את הראש לבד, ואתה יודע לבד דברים, אתה תיתן את הדין אפילו שאתה לא מצווה על זה. ומה הראיה מפה? ויקצוף משה פקודי חיל, אמרת להם משהו שאתה כועס עליהם? הוא אומר זה דבר ברור מאליו. אין הנה היו לבני ישראל למול מעל בהשם. למה היה כל המגפה? אז מה צריך להציל את האנשים? ולכן דברים שצריך להבין לבד לא צריך, דברים שמבינים לבד לא צריך ציווי. אומר ספר חסידים עוד ראיה לזה מפרשה הקודמת, לפני זה אצל בלק, האתון, עוצרת 3 פעמים, נכון? נוטה מהדרך וכו', ואז ומכה אותה, בא המלאך, אומר לבלעם, כי אותך הרגתי ואותה החייתי. למה להרוג את בלעם? מה קרה, מה הוא עשה? אומר ספר חסידים, הרי אתה, הרי היא אומרת לו הבהמה, שאז כן הסכמתי לעשות לך כה, האם פעם אחת אני לא שמעתי לך? כל מה שהיית אומר היית שומע, הייתי שומעת לך. אתה מבין שיש פה משהו מוזר שאתה הולך ושלוש פעמים אני לא מוכנה ללכת וזזה מהדרך. תבין שיש פה משהו לא בסדר, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתלך. אם עד עכשיו הייתי ממושמעת ותמיד הולכת ופתאום אני לא שומעת לך, אז תבין שמשהו פה לא בסדר. לכן אומר לו המלאך, אתה התחייבת מיתה על זה. כי היית צריך להבין, אם, כמו שהבהמה הוכיחה אותו, אם עד עכשיו לא עשיתי לך את זה, ועכשיו עשיתי, אתה מחויב על מה שאתה הולך עכשיו בלי רשות. כן, אולי רק הערבים. כתוב את זה על ישמעאל, למה? אה? כן. גזירה שווה אתה עושה. עכשיו, יש בינינו חידוש גדול בבעל התניא, גם בהלכות תלמוד תורה, שזה יוצא מפה חידושים גדולים, שאדם יש את ה... כן? כן. הכל בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן. עכשיו אותו דבר גם כן כאן, יש לנו גמרא, רבי אלעזר בן חרסום מחייב את העשירים, שהוא היה עשיר גדול וישב לומד תורה, והלל מחייב את העניים, נכון? ויש לנו עוד בעל עבירה, יוסף מחייב אותם. עכשיו, האם זה במסגרת ההלכתית החיובים האלה? אדם שהוא עני, כמו הלל, האם יש לו חיוב לשלם חצי משכורת לשבת וללמוד תורה? הוא היה הלל הזקן, שילם, היה מרוויח תרפיק אחד, והיה משלם חצי משכורת ללימוד שלו, כן? ובאותו יום שלא הכניסו אותו לבית המדרש, זה היה שבת. זאת אומרת שהיה צריך לשלם על שבת גם.
היה שם כזה שכר גם על שבת היו לוקחים. והוא לא הספיק, היה השלג והוא לא הספיק, כן? כמו הגמרא ביומא דף למד א', ואז ככה הוא נשאר בלי ללמוד, עלה לגג לשמוע, לא לאבד יום אחד את השמועה. תתארו לכם שבאמת אותו יום למדו את ההלכה שהגמרא, הרי למה הלל הזקן הפך להיות נשיא? שמה הדין ערב פסח שחל בשבת, גמרא בפסחים? הגמרא, כן, בפרק תמיד נשחט, ערב פסח שחל בשבת, לא ידעו בני בתרה שיהיו נשיאים איך להביא את הסכין להר הבית. הבא הלל ולימד אותם. ולמה? כי הוא לא ימנע עצמו בבית המדרש אף פעם, הרי גם בני בתרה ידעו ללמוד. אבל הוא דאג אף פעם לא להחסיר, ואם פעם אחת לא היה לו כסף ולא זה, עלה לגג לשמוע. למה? כי תאר לך אם למדו את ההלכה הזאת עכשיו, והנה, בזכות זה נהיה נשיא. מסר הנפש על כל ההלכה לא למנוע עצמו בבית המדרש, אפילו שעה אחת. אומר, לא נורא, אם אחת תלך תימד לבד, מה קרה? תחזור על הלימודים. מה ההלכה אומרת? ייתן חצי ממשכורתו כדי ללמוד תורה? לא. לא. אין חיוב. מותר, אבל אין חיוב. זה תלוי בדרגת האדם. אומר, מכאן רואים שאדם תלוי בדרגה הרוחנית שלו, לפי זה הוא ייתן את הדין. הוא לא יפתח בשמיים, הוא יבוא, הוא ישאל אותם, חבר'ה, אתם דנים אותי? יפתחו ספר שכונה, הוא תגידו, איפה אני חייב? מה אתם דנים אותי? אומרים, זה לא עובד ככה. זה עובד לפי הרמה הרוחנית שלך. אם בדרגה שלך אתה היית צריך לשלם יותר, אתה היית צריך לשלם יותר. ולכן אם אתה בדרגה של הלל, שאני צריך לשלם אפילו חצי משכורת שלו בשביל בית המדרש, אז ידונו אותו למה הוא לא עושה את הדבר הזה, כן? אז יוצא שהכל תלוי באדם. אם כן, אדם צריך לעקוב אחרי המצב שלו, והרבה פעמים אדם רואה שלא הולך לו דברים, סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. לא ילך בכוח. אדם צריך להבין דברים לבד. יש בגרא, גאון מווילנה, אומר במשלי, שמאז שהקדוש ברוך הוא דיבר עם אדם הראשון, ולא שמע לו עם חטא עץ הדעת, מאז הקדוש ברוך הוא מדבר עם בן אדם בשפה אחרת. איזה שפה? שפה של ייסורים, חס ושלום, כן? עושה לו צרות, פה, שם, כל מיני עניינים. הוא אומר, תבין, משהו פה לא בסדר, תעשה חשבון נפש. הוא אומר, מה, אני נביא? לא בא לי נביא לספר לי מה הבעיה שלי, למה אני צריך להבין? הוא אומר, תבין, הם מביאים לך רמזים שתבין. לומדים את זה מבלעם ולומדים את זה מפה, שמשה קצף הפקוד החיל, שאדם חייב להבין, להבין דברים לבד. כן? דבר. כן. הוא לא יודע את הפשט בעץ חיים. הוא לא הבין את התארי. כי הוא לא הצליח להגיע לעומק, וככה התגלה הרשש. אמרנו על אותו משקל, כתוב שם על רבי הלל ושמאי שלמדו, אמרו שהם היו ביום החונן. מה, אתם לא תשאול את שבק? מה זה שאול מעונן? זה לא יכול. מה הם רוצים להסתכל למעלה, לראות אותו. נכון, יפה מאוד, תודה רבה, פירוש נפלא. כן, יפה. עכשיו עוד יש לנו בהמשך. אחר כך, אז אם כן, עם ישראל, אחרי כל הסיפור הזה, באו מכל אנשי המלחמה. ויבואו והקריבו, כן, באו ונקריב קורבן השם. איש אשר מצא כלי כסף, יצדה, צמית, טבעת, עגיל וקומה, זה חפר על נפשותנו לפני השם. אמרו, אנחנו רוצים לחפר. אמר להם, משה, מה, גם אתם חטאתם? האם גם אתם חטאתם? אמרו לו, לא. אם ידי, כן, זה גמרא אומרת, דורשת את זה, שאמרו לו, איך אמרו לו? אם ידי, גמרא במסכת שבת, אם ידי עבירה יצאנו, מדי מחשבה לא יצאנו, מדי, זהו, חז"ל אומרים, לכן הביאו עגיל וקומז לכפר על הרהור שבלב, נכון? אז אם כן, מה קרה פה? מה זה העניין הזה של הערעור שבלב? הרי הם היו אנשים צדיקים, אנשים מיוחדים, כמו שכתוב, הם מסרו מאלפי ישראל, היו מכל עם ישראל רק 12,000 איש שהיו צדיקים. אז מה פתאום שהיה להם גם כן ערעור שבלב?
אז יש בזה שתי ביאורים. קודם כל יש שר שלום מבלז. אומר, ידי עבירה יצאנו, ידי הרהור לא יצאנו. זה לשון חז"ל, ידי עבירה. אומר, מה זה ידי עבירה? אנחנו אומרים כל יום בתפילה, ואל תביאנו לידי חטא. מה זה לידי חטא? אל תביאנו לחטא. מה זה ידיים של החטא? אומר, ידיים של החטא זה הרהור. החטא זה מעשה, ידיים זה הרהור. ואל תביאנו לידי חטא, שגם לא נבוא לידי הרהור של חטא. אז מה שהם אומרים, מידי חטא יצאנו, הרהור לא היה לנו, אבל מידי הרהור לא יצאנו. מה זה ידיים של הרהור? הידיים של הרהור, כמו שאומר הרמב״ם, שיוויתי השם לנגדי תמיד, ואין יצר רע לאדם אלא בלב הפנוי מן החוכמה. אדם שיושב ולומד כל הזמן והראש שלו מלא, לא יבוא לידי מחשבה, שום בעיות לא יהיה לו. אז זה אומר, מידי חטא יצאנו, אבל מידי הרהור לא יצאנו. מהידיים של הרהור, שזה לימוד תורה, במלחמה לא היה לנו זמן ללמוד, ולא היה לנו כל כך את העניין של שיוויתי השם, היינו טורדים במלחמה, ואת הידיים של הרהור לא היה לנו, ואת זה אנחנו צריכים להביא כפרה. לא שהיה להם הרהור עבירה, אלא ידי הרהור לא יצאנו. ידי חטא יצאנו זה הרהור, מידי הרהור לא יצאנו זה הקבלת עול מלכות שמיים. זה פירוש של השר שלום מבלז, פירוש נפלא. עוד יש בבעל שם טוב, אחד מהיסודות הגדולים שיש לו, שזה עניין של טלפתיה. אומר שיש לו יסוד שהוא אומר שהרהור עבירה בא מהצד השני. כשהאישה חושבת על בן אדם, אז נהיה לו הרהור בחזרה. זה מאיפה הוא לומד את זה? גמרא במסכת שבת קי"ג עמוד ב'. הגמרא אומרת ששאל בועז, למי הנערה הזו? מי זאתי הנערה הזאת? שואלת הגמרא, וכי דרכו של בועז לשאול בנערות? מה זה השאלות האלה? מה השאלה המיותרת הזאת? מה אתה מסתכל? מה השאלה? אומרת הגמרא, מתרצת הגמרא, במתנית התנא, צניעות דבר ציות נראה בה, ראה שהיא צנועה, שהיא לא מתכופפת, וראה בה צניעות. אומר, מה זה מתרץ את השאלה? מה אתה מסתכל בכלל? מה צניעות לא צניעות? מה אתה בעניינים? מה הגמרא שאלה? וכי דרכו של בועז לשאול, מה הוא רוצה? במה גמרא תרצה דבר צניעות במצבה? אומר הבעל שם טוב, שזה יסוד, שבאמת כל הערעור בא לו מצידה ולא מצידו, והיות שהיא רצתה להתחתן איתו, כמו שנעמי עשתה את השידוך, אמרה לו, הוא הגואל שלנו, אז היא חשבה עליו, והיות שהיא חשבה עליו, הוא חשבה עליה מיד. היא גרמה לו מחשבה, בצניעות. ככה הפירוש, זה יסוד של הבעל שם טוב. גם היום ככה זה כבר? היום? אדם שבא לו הערעור הזה, היא חושבת עליו? במקרה הטוב. כן. זה אומר, ככה אומר, יש דבר כזה שזה בא מצד השני. אומר, ועל פי זה מובן גם פה, למה הצדיקים האלה שהלכו למלחמה, למה היה להם הרהור בלב? אומר, בגלל הגויות שרצו להתחיל איתם. הגויות הסתכלו עליהם, אז היות שהם הסתכלו עליהם, מדי הרהור לא יצאנו. לא שהם באו לחתור, הם מצידם היו צדיקים קדושים ואין להם שום בעיה. אבל המחשבה באה להם מצד הגויות. וככה כותב, מביא את זה גם כן בליקוטי מוהר"ן, גם מביא את זה. באריכות ומאריך בזה. ויש באיגרת שרבי פנחס מקוריץ, שהוא כותב, כן? הוא כותב מכתב למגד ממזריץ', והוא אומר לו, שאכלתי את הכזית הראשון בסוכות, טעמתי שאתה חושב עליי. הם הצדיקים הגיעו לדרגה כזאתי, שהוא הרגיש, שהוא אכל את הכזית הראשון בסוכות, הוא כותב למגיד, טעמתי בטעם פיזי שאתה חושב עליי. בין בעל ואישה אני מבין את זה. כן? זה גם אני לא מבין. טוב. אני מבין את זה, אני מבין ורואה את זה. אוקיי. אבל אני חושב שלא טוב להגיד את זה לציבור שלך. אוקיי, ממשיכים. בסדר? אנחנו לומדים, זה חסידות, זה מובן. מה שמובן, מובן. בסדר? אבל הפירוש היותר פנימי זה השר שלום מבלז, שידי הרהור לא יצאנו, שזה הידיים של הרהור, אבל הרהור אפילו גם לא היה להם. אבל אתה יודע, יש פירוש פשוט מאוד, שגם צריך כל דבר ללמוד אותו כפשוטו, שאפילו אנשים צדיקים גדולים, ברגע שהולכים לצבא, נגמר הסיפור, מדי הרהור לא יצאנו, זה מה שקורה שהולכים לצבא. ככה אמר בית ישראל מגור. כן, צבא זה צבא, לא יעזור. זה לא מקום פשוט. הלאה.
אחר כך אומר, במקנה רב, היה לבני ראובן ולבני גד, עצום מאוד. מקנה רב, כאן בא רוח חיים הקדוש, דורש דרשה מעניינת ואומר, מקנה רב. מה זה מקנה רב? היה להם קניין ברבם. הם רצו את החלק של משה רבנו ששם הוא נקבר. נכון? לכן הם רצו את החלק הזה. למה? רצו קניין ברבם. משה רבנו נקבר, שם חלקת מחוקק ספון, שם זה בחלק הזה. לכן הם רצו קניין ברבם, לכן הם רצו את החלק הזה. זה פירוש של אור החיים הקדוש, פירוש פנימי. עכשיו אומר, מקנה רב היה לבני ראובן ובני גד, עצום מאוד. כן? למה היה להם הרבה מקנה? ראובן קיבל פי שתיים בירושה, אז היה לו פי שתיים. גד מובא שלמה קוראים להם גד? בגלל על שם המן. על המן כתוב, הוא כזרע גד לבן. גד זה הצבע של המן. לכן הם היו מחובבים של המן. הם לא היו אוכלים שום בשר, שום דבר, אוכלים רק מן. הם היו אנשים שאוהבים לאכול רק מן, היו מחבבים את המן. ולכן קוראים להם גד. אז הם לא אכלו שום בשר, שאתה לא אוכל שום בשר, אז זה מצטבר. הרי כבש יולד, מקנה יולד, כל חמש חודשים יולד עוד. אז זה בא לחשבון גדול מאוד, ב-40 שנה זה משמעותי ביותר. אם אכלת כבש אחד לפני 40 שנה, הפסדת כמה כבשים אחר כך במשך 40 שנה, הרבה מאוד. הם היו חסכנים, לא אכלו שום בשר מעולם, היו צמחונים, היו אוכלים רק מן, ולכן היה להם מקנה רב. אז זה הסיבה לראובן וגד שלהם מקנה רב. אני חושב ככה אומר רבי יונתן אייבשיץ. ועצום מאוד. עכשיו גם הם רצו ראובן, עוד דבר שיש פה הם שבט ראובן. ראובן נזר מהגזל, איפה לומדים את זה עם הדודאים בשדה? הוא היה נזר מהגזל, ואסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל בפני הגזל. נכון? כי הבהמה דקה אוכלת בכל מיני מקומות. אחד סיפר לי, אחרי השאלה שבוע שעבר, שהילד שלו רצה כלב. במקום לקנות לו כלב, קנה לו עז. יותר נחמד, כלב זה לא מתאים. קנה לו עז. הילד מבסוט, מסתובב איתו בפארקים וזה, ילד הולך עם עז. מה הבעיה? חיובי. אומר לך, מה? חסרון גדול. הוא אוכל את כל הדשא בפארקים, אוכל את הכל. וזה אסור. אז יש איסור לגדל בהמה דקה בארץ ישראל. השולחן ערוך כותב, היום שאין לנו חקלאות, אין לנו בארץ ישראל יישוב, רק של גויים מותר. זה מרן בשולחן ערוך. כן. לא היה חקלאות ליהודים בכלל בארץ ישראל, בזמן מרן הבית יוסף. לא היה דבר כזה. הערבים הטילו על זה חרם גדול. לא נתנו ליהודים לגדל שום דבר בקרקע. בשום אופן לא. זה היה מוסכם אצלהם, ידעו שברגע שישראל התחילו להשקיע פה בחקלאות, ככה הם התבססו, וזה מה שקרה. המושבות של הברון, ככה התחילה היישוב בארץ ישראל. איך? על ידי זה שהם היו, התחילו לעסוק בחקלאות. עכשיו, אז לכן, אז היום, יש מחלוקת גדולה אם היום מותר לגדל במושבים. יש היום מושבים מיוחדים. האם שם מותר לגדל או אסור? או נאמר שהיום שיש יישוב ארץ ישראל אסור? מחלוקת גדולה בין סבא לציצי ליעזר בעניין הזה, שלוש תשובות ארוכות לכאן ולכאן. הכל פנים, מי שרוצה לגדל עז, יש לו עמי לסמוך, בתנאי שלא נותן לו לצאת מהבית. אין דבר כזה להסתובב איתו ולתת לו לאכול במקומות אחרים. אסור, גם כבשים אסור. גם כבשים, היו הולכים לשכנים, היו מתקשרים אליי. כמו שאתה עבוד, עשיתו את כת הכבשים. יש לך כבשים אתה? היו לי כבשים, היו לי. הילדים, אני צריך כבשים, אני אומר. לא הבנתי, גם תרנגולים, גם כבשים, מה קורה פה? הם היו הולכים לשכנים, מסכן היה חסים לו את כל הפחים. זה כבש זה טוב, עז. חבל על הזמן, אוכל לך את הגדר. כן. אבל הכבשים, מחסלים הכל. כל מה שאני שותם, הם מחסלים. לא נשאר כלום, זה בעיה הנושא הזה. לכן אסור לגדל, אלא אם כן אתה לא נותן לו לצאת מהבית וזה, או במושב, באופן מיוחד, המקל שלו עמי לסמוך, לא יותר מזה. לכן ראובן, הם היו אנשים שמה, שלא רצו לעבור על גזל, כמו אומנות אבותיהם בידיהם, שראובן באמצע דודאים בשדה בימי קצר חיטים, נזר מהגזל, לכן גם הם לא רצו להיכנס לארץ ישראל כדי לעבור על איסור גזל. אחר כך עוד אומר,
מה עכשיו נכנס פה חצי שבט מנשה? למה חצי שבט מנשה קיבל? מה קורה פה? למה? הרי ראובן וגד יש סיבה. מנשה לא ביקש וקיבל. למה? שתי הסברים בדבר. בני מנשה היו מיוסף. הם היו אוהבים של ארץ ישראל מאוד. שהרי צלופחד בפרשה הקודמת, צלופחד בן חפר, בן מחיר, בן מנשה. בנות צלופחד היו מחבבות את ארץ ישראל, ולכן הם לחמו כדי לקבל חלק בארץ ישראל. שבט מנשה, הם אהבו את ארץ ישראל מאוד. ראה משה רבנו שיש חסרון לבני ראובן וגד באהבה לארץ ישראל, יתמין בהם את חלק משבט מנשה, שיכניסו להם קצת אהבה לארץ ישראל. לכן הביא להם חצי שבט מנשה. מנשה לא ביקש לקבל חלקה ולא רצה לקבל חלקה בעבר הירדן. קיבל את זה במתנה. עוד מובא במדרש שבקורבן הנשיאים כתוב שם שניים למנשה, מלמד שהוא קיבל שתי חלקות, חצי בארץ ישראל וחצי בחוץ לארץ. הירושלמי אומר, משבט ראובן וגד לא מביאים ביקורים, מביא ולא קורא. משבט מנשה מביא וקורא. שבט מנשה זה נקרא חלק של ארץ ישראל שבחוץ לארץ. מנשה זכה לשתי חלקים, חצי בארץ ישראל, חצי בחוץ לארץ, וזה נחשב לו לארץ ישראל. זה משהו מיוחד. עוד הסבר פנימי, למה מנשה קיבל חלק בארץ, חצי משבט מנשה קיבל חלק בחוץ לארץ, בגלל שהיה למנשה רבע סבא גוי. נכון? מי זה הייתה אשתו של יוסף? אסנת, שזה דינה. ודינה הייתה הבת של מי? הבת של שכם. אז נכון? אז יש לה אמא, עוד הפעם, אסנת הבת של דינה ושכם. אז יש כאן, אז יש לה אבא גוי ואמא יהודיה, נכון? אז יוצא שיש לכל בן אדם יש ארבע סבות. שתי סבות שלו, מצד יוסף הצדיק הכל היה בסדר. מצד האמא, מצד אסנת, היה אבא גוי, זה רבע. נכון זה רבע? רבע, לכן מנשה ואפרים זה שתיים, שתיים. חצי שבט מנשה זה רבע. רבע הם לא קיבלו בארץ, בגלל החלק של הסבא הגוי, אז רבע הם לא קיבלו. חצי שבט מנשה זה רבע משבט יוסף, ולכן רבע הוא קיבלו חלק בחוץ לארץ. זה טעם פנימי. לא ביקשו, לא, מנשה לא ביקש. ראובן וגד, אין מנשה. מנשה לא ביקש ולא... רק ראובן, מה? לא, אף אחד לא, רק ראובן וגד ביקשו, מנשה כלום פה. קיבל מתנה, קיבל רבע, קיבל רבע, חצי שבט מנשה, קיבל נחלה בחוץ לארץ. לא ביקש, לא רצה ולא ביקש. הוא רצה לקבל חלק בארץ ונתנו לו בחוץ לארץ. אז או שזה בתור בונוס ותוספת, או שזה בתור, כמו שאנחנו אומרים, שבגלל שהיה פה חלק של גוי, אז זה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, ממש להבדיל, החוק הנאצי אמר שרבע יהודי גם היו הורגים אותו. רבע יהודי הורגים אותו. זאת אומרת, אם יש סבא כזה, הורגים אותו גם כן. לא, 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 דיברתי איתם, אני יודע, מישהו היה לי שכן ניצול שואה, אמר לי. הוא אומר, סבא, אם יש סבא, רבע יהודי זה גם היו הורגים אותו. רבע יהודי מה היו הורגים אותו. לא היה להם חוק מיהודי. ריח של יהדות זה רבע. סבא אחד יהודי מספיק. כמו היום פה במדינה, בא איזה רוסי עם איזה רבע, איזה סבא אחד הוא מביא יהודי, יאללה, מביאים אותו למדינה, נכון? כן. ככה זה, אותו דבר. למדו את זה גם, זה חוק של הנאצים. כן. טוב, עכשיו בא משה רבנו. משה רבנו חשד בהם וכעס עליהם ואמר להם, הנה אתם אותו דבר כמו המרגלים, זה מה שיש לכם לעשות, למה תניעון? חשד בהם שהם כמו המרגלים. הטעם הפנימי שהוא חשד בהם למה הם כמו המרגלים, זה מובא בחסידות, שהטעם של המרגלים שלא רצו להיכנס לארץ, אמרו ארץ אוכלת יושביה היא. זה עם ישראל היו במדבר, היו דור דעה, דור מיוחד, מיוחד ביותר, שהם יושבים ולומדים כל הזמן. וזה פסוק מפורש בתורה, איפה? בסוף פרשת כי תבוא. הפסוק אומר, לחם לא אכלתם ויין לא שתיתם, מים הם שתו, יין לא שתיתם, למען תדעון כי אני השם אלוהיכם המוציא אתכם מארץ מצרים. לחם לא אכלתם, הם לא אכלו לחם, הם אכלו מן.
ויין לא שתיתם, בכל 40 שנה של המדבר הם לא שתו יין. למה? כדי שתדעו שאני השם. מה הקשר? מה? מה כתוב? כן? בוא תפתח, תביא לנו. אומר התרגום יונתן, אומר התרגום יונתן, מה הפירוש בפסוק הזה? אומר הפירוש הוא שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר להם, למען תדעו כי אני השם, שתשבו ותעסקו בתורה. איך עושים לחם? צריך לזרוע, לקצור, 10 מלאכות יש עד שנעשה את הלחם. מה? איפה הלך הזמן? איפה ביטול תורה? דור המדבר, תורתם אומנותם. הקדוש ברוך הוא אומר לכם, אומר להם, אתם אין לחם. אין, אתם אוכלים רק מן. למה? נטו לעסוק בתורה. מישהו פותח את העיניים, עד שהוא סוגר אותם בערב שהוא הולך לשאול, רק יושבים ולומדים, לא עושים שום דבר, כלום לא עושים. למה? בשביל רק לנטו ללמוד תורה, כן? אז זה היה דור המדבר, דור המדבר, יושבים ולומדים ולומדים ולומדים. נכנסו לארץ, הפכת, לקחת עם, שכולו למדן ובעל מדרגה גדולה שקוראים לו דור דעה, הפכת אותו לחקלאי. כל אחד עכשיו הפסיק המן, צריך להתפרנס. הוא מגדל עגבניות, והוא מגדל מלפפונים, והוא מגדל זה, וזה מוכר בבסטה פה, וזה שם. בקיצור, לקחת עם שישלם שתלמידי חכמים, הפכת אותו לבעלי בתים. אוקיי, זהו. זה היה הטענה של המרגלים. אומרים, תשארו במדבר, תשבו תלמדו, מה צריך? כן, תורתו אומנותו, מי צריך את ארץ ישראל, מי צריך צבא, מי צריך את כל המערכת הזאת? מה אתה צריך את זה? במדבר הכל היה מושלם, תשארו פה. ככה טענו המרגלים, וזו טענה לא נכונה. למה? כי עיקר הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי לברר בו את הניצוצות, שזה עניין של מעשה המצוות. העיקר, רוב האנשים לא תמיד החכמים, רוב האנשים מתקנים את התיקון בעולם. יש רק את יששכר ולוי שהם הם יושבים ולומדים, כל השאר לא. כי התיקון הרפ"ח על ידי העשייה. בעשייה זה התיקון הרפ"ח. אז אני הייתי... צריך לענות לו, אני מחר צריך להגיע. תראה, כל אחד צריך לענות לו במקצוע שלו. רופא שיניים דיבר איתי, אמרתי לו, עוד מעט בא משיח. הוא אמר לי, אז כולם יהיו בריאים, איפה יהיה לי פרנסה? זאת אומרת, אם באמת השיניים שלך היו בריאות, אז הרופא שיניים לא היה לו פרנסה. אז למה יש לך כאבי שיניים? כדי לפרנס אותו. אה? אוקיי. אז אם כולם היו בריאים, אז זה בעיה בשבילו. לא יהיה לו חיים. הרופאים, זה מה שכתוב. טוב שברופאים לגינם, כי הם רוצים שאנשים יהיו חולים. עכשיו, מה האמת? איזה 4 רובדים יש בהבנות האלה? נו, זה שאלת השאלות. ממש, דיברנו על זה פעם, אבל בקצרה, שוב, דיברנו על זה גם היום. תלוי באיזה עולם אתה נמצא כדי לקבל את התשובה. אם אתה נמצא בעולם העשייה, אז אדם נברא בעולם כדי לקבל שכר. שלא יהיה נעמה דכיסופה. וזה גמרא, מה? חכה רגע. וזה גמרא, זה בעל התניא מסביר ככה, רגע. זה גמרא, איפה עכשיו למדנו? במסכת יומא, בסוף פרק שביעי, נכון? הגמרא אומרת שמה, שהרגו עמי, שאנשי כנסת הגדולה, למה נקרא אנשי כנסת הגדולה? שהם הרגו את היצר הרע. היצר הרע של עבודה זרה. למה הם הרגו אותו? אמרו לו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, וקראו לו, ויזעקו אל השם, בשם המפורש אמרו אותו. לא סתם שם. הוראת שעה, הגמרא אומרת, בשם המפורש. אמרו לו, ביה, ביה, לא כלום בראת את יצר הרע, אלא כדי שנקבל בו שכר. לא הוא ולא שכרו, בגללו נחרף בית המקדש, בגללו מתו כל הצדיקים, ובגללו אנחנו סובלים עד עכשיו. ואז הקדוש ברוך הוא הסכים איתם, וישבו בתענית 3 ימים, ויצא דוב של אש מקודשי הקודשים, והרגו אותו, וככה אין יצרה של עבודה זרה. אנחנו היום לא מבינים את זה בכלל. היום הארכיאולוגיה בעיר דוד הגיעו באזור
למצב של בית ראשון. הם הגיעו לבית ראשון. מלא צלמים, סקים, סקים של בובות, סקי סקים, מלא מלא, אלפי אלפים בובות קטנות של עבודה זרה. כמו שכתוב אצל יהוא הנביא, הוציא יראתו מחיקו ומת. זה עבודה זרה כזאת, בובה קטנה, ככה, אתה לא מבין את זה כאילו, אנחנו היום לא מבינים את המושג הזה, זה, אין לנו את היצר הרע הזה. כן, לא מבין. כאילו, זה, אין מה, זה המצב, עבודה זרה, זה היצר הרע, שאין לנו את זה, אתה בכלל לא מבין את זה. ככה זה גם כן לעתיד לבוא, היום היצר הרע הגדול, כמו שמצוא כזה הרבה רבי נחמן, זה הכסף, תאווה של הכסף. היום אנשים, מה לא עושים בשביל כסף? יום אחד יבוא המשיח, וזה קורה בן רגע, ודבר העיקרי שהוא חייב לעשות, כמו שהרמב״ם כותב בהלכות מלאכים, שהכסף והמעדנים יהיו שווים כעפר. לא יהיה צריך כסף. הבנק פתוח, תמשוך כמה שאתה רוצה, אין בעיה בדירות, אין שום מחירי הדירות, הכל יצנח, תיקח דירה בחינם, יחלקו לך, מסודר, לא יהיה בנקים, יהיה בנקים חלוקה של כסף, מה אתה צריך כסף? זה סיכה בבלון הנפוח. למה? הרב, כבוד הרב. היום זה יצר רע שאתה לא מבין אותו. היום אתה יכול ללכת לסופר ולספר להם את הסיפור הזה? מה אתה רוצה? וזה... רגע, לא דיברתי עכשיו על החיים, דיברתי על עושר. לא דיברתי על זה, דיברתי על עושר. אני דיברתי על כסף מהצד. אדם, איך אומר רבנו בחיי? רבנו בחיי אומר שאדם חי כאילו צריך לחיות 400 שנה. זה אתה, בן אדם חי. קודם כל מבזבז את המאה השנה הראשונים, אומר, תעזוב את המאה הראשונים, נעביר אותם, כאילו הוא חי 400 שנה. זה העיקר שאדם נברא בשביל שיהיה לו כסף, פחות או יותר כולם מסתדרים, כולם פחות או יותר חיים. קומסי קומסה, פחות או יותר, הכל בסדר. יש אנשים שיש לו ויש לו הרבה, ואולי ייתן ויכול לקנות עם זה גן עדן ולתת צדקות והכל, לא. כאילו זה בעיה, יצר הרע של הכסף זה בעיה. לא פשוט. לעתיד לבוא לא נבין את עצמנו איפה היינו. הרי עם כסף אתה יכול לבנות גן עדן, עולמות אתה יכול, אדם שנותן צדקות... לבנות גן עדן, אתה יכול לבנות בכסף. בטח. בכסף. הכל הולך עם כסף. אתה אומר את זה לאנשים, אתה משוגע, בטח, בכסף אתה קונה עולם הבא. גם אפילו פיזית אתה קונה מצוות, ציצית מעודרת, וגם נותן צדקות, הכל. וכל זה אדם מוותר על הכל ושומר לעצמו את הכסף. למה? אומר ספק ספקה, לך תדע מה יקרה ולך תדע מה פה, מה שם. אנשים לא יכולים, ותראה משהו מעניין. אדם שנהיה זקן, אז הוא כבר רואה כבר, מה כבר יכול להיות? מה עכשיו? בשביל מה אתה שומר את הכסף? הוא נהיה את קמצן יותר גדול. כמה זקן יותר גדול? ככה קמצן יותר גדול, נכון? בבנקים, פעם היה בנקים. היה פקיד שם יושב, רב איתו זקן על העמלה. למה לקחת לי חצי שקל עמלה, נכון? זה יצר הרע, כמה שאדם נהיה מבוגר יותר, קמצן יותר. למה זה? רק ככה זה. מה אומר? אני אומר, אולי הוא לא יודע גם כבודו. היום כל העולם הזה, זה נקרא בגדי המלך הערומים. יש כסף ואין כסף. כל המטבעות הדיגיטליים ממציאים שזה כסף, אבל אין כלום, אתה לא יכול ללכת. וזה עולה כל כך הרבה, 65,000 דולר, עולה מטבע שאין בו כלום. כלום! אבל תכלס אתה יכול לפרוט את זה לכסף. אה, אתה, ממה? יש לי משהו ביד? בטח. אין לך כלום ביד, מבינה? זה בגדי המלך הערומים היום. אין כלום. איך תגיד להם בסופר, תגיד להם את זה. לא, לא. תכלס, כסף זה מתבטא בתאווה. במה מתבטא כסף? שאתה יכול להגשים תאוות איתו. אם אתה מיליונר, אתה יכול לקנות כך וכך בתים ונכסים. ואם אתה מיליארדר, אתה יכול להגשים תאווה בצורה, זה משתמש בכסף. ברגע שאין תאוות, והעיקר זה לדעת את השם, אז מה זה שווה שיש לי כסף? במה זה מתבטא כסף? אתה יודע שכסף כתוב פה בפרשה. נכסים, כאן המדרש רבה אומר, למה נקרא שמו נכסים? אומר המדרש רבה, למה נקרא שמו נכסים? מקנה רב היה, למה נקרא שמו נכסים? שנכסים מזה ונגלים לזה. אם כולם, אומר כאן המנחת עני, אומר, נכסים מזה שהוא אוסף כסף ונגלים לזה, זה היורשים. טוב, זה פירוש אחד.
אבל פירוש שני, זה החידושי הרים, אומר פירוש נפלא. אומר היכורה, אדם שיש לו נכסים, צריך להיות שיהיה כתוב שיש לו נגלים. הרי מה לשון נכסים מזה ונגלים לזה? אני שאני בעל נכסים, אני צריך להיות שיהיה כתוב עליי בעל נגלים, נכון? נכסים זה צריך להיות לעני שיהיה לו נכסים, הוא נכסים ממנו ונגלים אליי, נכון? לא ככה? התשובה היא, אומר החידושי הרים חידוש נפלא, אומר כל המעלה שכסף זה שאין לאחרים. אם אתה תגור למשל בפלורידה, אני שמעתי, לא יודע בדיוק, שם כולם עשירים, כל אחד שם יש לך פחות 5 מיליון, אז זה לא נחשב. אתה לא נחשב, מה זה שווה שיש לך 5 מיליון? החוכמה שאתה 5 מיליון בבוכרים, שאתה פה ויש לך 5 מיליון, אז זה נחשב. אבל אם כולם עשירים, במה זה מתבטא? זה לא נחשב. אז זה הפירוש נכסים. למה יש לך חשיבות? בגלל שזה נכסים מזה ונגלים לזה. בגלל שלא כולם עשירים, ברגע שכולם יהיו עשירים, לא, זה לא עשית, בזה אין וזה שום חשיבות. מובן? בסדר, טוב. הכל ביה טוב ויפה, אבל היצר הרע של הכסף דבוק בנו חזק, אין מה לעשות. רק שיבוא הכסף הוא בזהב. כסף לא שווה אצלו הרבה. היה לו, אבל לא... אז למה היה לו כסף בזהב? היה לו. אתה יודע, מה היה עושה? מלק אותו. עשה תיקוני. מעניין, לא זוכר. מעניין. לשבת ללמוד, מה פירוש? לשבת ללמוד. זה די, מה? אין תשובה אחרת. כן. עם ישראל היום במדבר, היו לומדים תורה ורבים כל הזמן אחד עם השני. למה היו לומדים? מכל 40 שנה, 5 סיפורים של מריבות אתה מכיר. מה אתה מדבר? יש כמה סיפורים כאלה יש, בתוך 40 שנה, 50 שנה. כן, לא. אבל כיוון אמר לו, אתה יודע גם מה עבודה היה לו? מה אלה? כל האלה בחינם. יאללה. יאללה. בסדר. בסדר. זה אהבה לתורה, כאילו, וזה לעתיד לבוא. המשיח יבוא, ישים לך את השקה בבלון הנפוח, ישים לך. בעצם, ההפקרה של העניין על הכסף, לומדים את זה משבט לוי במצרים. שבט לוי במצרים, הרי כתוב שפרעה לקח לבנה של זהב. עד היום יש לבנות של זהב, נכון? עד היום. זה הולך לפי לבנות. יש לבנות של זהב, נו, איך זה עובד? יש. ככה זה. כן, כיפשו אותו. והלך פרעה, שם לבנה של זהב על צווארו, ואמר, מי שיעבוד מתכונת הלבנים, מקבל ככה לבנות של זהב. הלכו עם ישראל, עבדו קשה, למעלה מהכוחות שלהם. למה? מקבלים לבנות של זהב, למחרת עשו רשימה, ואיך ייבו אותם לעבוד כפי זה. לשבט לוי לא היה בשעבוד. למה לא היו בשעבוד? כי הם לא עבדו באותו יום. חילקו זהב ברחובות. לבנות של זהב, שבט לוי אמרו להם בואו. וזה קוראים לזה, איך קוראים לזה? עת לעשות להשם, הפרו תורתך. יום אחד צא לעבוד, כדי שיהיה לך כסף, תשב תלמד בשקט. יום אחד מחלקים פה זהב, בוא. שבט לוי אמרו, אנחנו לא שייכים לזה. אין לנו עניין בזה. פרעה לא יכל לתבוע מהם עכשיו, בואו תעשו עבודה. ככה בספר באר בשדה, רש"י מביא פירוש נפלא. הוא אומר, לא יכל לתבוע אותם, בואו תעשו עבודה. אמרו לו שאפילו שחילקת לבנות זהב, אנחנו לא מסוגלים לעבוד. לא מסוגל, אני לא מסוגל לעבוד. הוא אומר, אני לא מסוגל, מה אתה יכול לתבוע אותו? לכן, בקושי השעבוד הם פטורים. את הילדים שלהם היו זורקים ליאור, שהרי את משה זרקו ליאור. בשאר השעבודים הם היו, אבל בשעבוד של העבודה הם לא יכלו להיות. למה? בגלל שהכל הולך לפי ערך, איך אתה מעריך את המצווה ואת התורה שלך, ככה זה עניינו. זאת אומרת, הכל בשווה ערך. אז זה היום, היום בלילה, זה היורצייט של הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה. הוא היה מתמיד גדול, כן? התמדה שלו זה שם דבר כידוע. ישבו, למדו, לא שיחקו, כל החיים, עד עזבו לבטרייטה, ממש. יושבים ולומדים ולומדים. הוא היה דיין. ולמה הוא נהיה דיין?
בלית ברירה, או כשהיה לו ילדים קטנים הוא חי בעוני, במחסור, או חמיב. בהתחלה עוד כנראה חמיב, הרב אריה לוין פרנס אותו או משהו. הוא ישב ולמד, אחר כך הבנות שלו גדלו והם פרנסו אותו, כמו שמסופר על הרבנית בת שבע, אשתו של הרב קניבסקי, שהייתה עובדת לפרנס את הבית, והיא הייתה מפחדת שהיא תתקלקל בחוץ, שהיא יוצאת לעבודה, היא הייתה עומדת על בלת האחת כידוע, וקורא את כל ספר תהילים בלילה לפני שהיא יוצאת לעבודה, שלא יגרום לה ירידה רוחנית מה שהיא יוצאת לעבוד. אחר כך הרב אלישיב לא יכל להתפרנס, הלך ונהיה דיין. מה זה דיינות בשבילו? הוא אומר, זה דיין, זה מי שאין לו כסף הולך נהיה דיין. אבל זה שם לא יושבים ולומדים. אני מכיר את החם אחד, קוראים לו הרב בניהו דיין, שיהיה בריא. יש רשות, דברי בניהו, חלק למדלת הוציא כבר, שיהיה בריא. אז הוא קיבל הסמכה לדיינות. וסבא רצה שהוא יהיה דיין, קרא לו, אמר לו, בוא תהיה דיין. הלך להתייעץ עם הרב אלישיב. הרב אלישיב אמר לו, לחם לאכול יש לך? אומר לו, כן. אומר לו, שמה אתה צריך לדיין? מה, יהיה לך הרבה כסף? שמה צריך הרבה כסף? לחם לאכול יש לך? הוא הלך להיות דיין, והיה לו לחם לאכול, היה רעב. וגם אותו דבר, היה חכם ישועה, נו, איך קראו לו? מה? ישועה עתיה. חכם ישועה עתיה היה בפורת יוסף. הוא היה שלושה מתמידים של פורת יוסף. חכם ישועה עתיה. נהיה דיין. קודם הלך להיות פקיד בבנק הדואר. אומר אפשר שמה ללמוד אותו מלהיות דיין. ואחר כך הוא חשב. עבד בדואר 4 שנים. אמר, כנראה שמה אפשר ללמוד אותו מלהיות דיין. ראה שלא, הלך נהיה דיין. כאילו אמר לו, אי אפשר שמה ללמוד, נהיה דיין. וקיצור, זה כל ה... הפקירו את החיים שלהם, כסף לא להם חשיבות. זה לא יהיה דיין, ויד יודים תורה, מה יהיה? מי שרוצה כסף. זה מה שאומרים, אני אגיד לך, בידו. תורה איתך, אז אני אלך. למי שצריך לדיינים, מה? דיינים, נכון, מישהו רוצה. בוא, יש לי בעיה, אתה יכול לפתור לי? לא, לא. יש פה, אם אין מישהו אחר, אז אין, אבל כשיש, יש הרבה רוצים את זה. אוקיי? וזה מה שאומרים, אתה יודע שיש מקצוע בעולם. יש גם הרבה עורך דינים, אז מה? אתה יודע שיש מקצוע שמכניס, אני חושב, הכי הרבה בעולם, אתה יודע מה זה? אינסטלטור. עורך דין? מה, מזמן לא, אתה לא בעניינים. מזמן. נגמר הסיפור עם העובדים. הוא אומר, אתה מדבר איתך 25 שנה. יש אבל עודף, יש הרבה עבודה. יש הרבה עורכי דין היום. יש מלא עורכי דין. אפילו בעלי שהוא רופא. אין לך. אינסטלטור זה העבודה הכי מוצלחה, הכי מכניסה. אלא מה? אתה אומר, לא בשבילי, נכון? נכון. לא כל אחד צריך להיות אינסטלטור. אתה אומר, אי אפשר לעולם בלא בסמו ולא ברסקי. אתה אומר, נסה למצוא עבודה קלה ונוחה. כן. אני מהלמים שנסגר, פרשתי. אני הלכתי להיות משגיח כשרות, החבר שלי בימים הלך להיות אינסטלטור. הוא אומר לי, אני כל יום רק 2 ברזים, 3 ברזים, אני גומר את היום 1,000 שקל, ביד הולך. מצוין, כן. תראה, ככה אמר לי. נכון, כן, מה אומר? אמרתי לך, נו. עצה, אבל לא, לא כל אחד רוצה להיות אינסטלטור. כן? כן, מה אומר? ממשיכים. מה? מי זה? לא מכיר, נו. נו, מה הבעיה? אין בעיה. אין לי בעיה לקבל כסף, אבל יש לי בעיה לעבוד. איך הרב הגדול הרב סופר אמר? הרב סופר אמר פה, הוא נתן רעיון לעיתון הדרך לפני 2 או 3 שנים ליורצייט של הרב כפחיים. והוא סיים את המאמר ואומר, אנחנו לפני מחג מתן תורה, וכדי לעבור כמו שכתוב בספר נפש החיים שער דלת באהבת התורה, כמה זה גדול מעלתה של התורה, כדי לא לוותר עליה בשום משרה תורנית כשלה היא. כן? שם יעזור. לא פשוט, זה לשבת וללמוד, זה לא פשוט. גם אבא עליו השלום היה איתו סיפור עם הרב אלישיב. הרב אלישיב מאוד רצה שאבא יהיה רבה של ירושלים. היה פה פעם ראש העיר, איך היה קראו לו, לופיאנסקי. והרב אלישיב אמר לו, תעשה שהוא יהיה רב ראשי של ירושלים. ואבא לא ידע מכלום. והתחילו להזיז דברים ולנהל מגעים כי לקראת זה שהוא ייבחר.
ואז באו סיפרו לאבא, אתה יודע שעוד מעט אתה הולך להיות רבה של ירושלים? הוא אמר, מי אמר, מי זה? לא שאלו אותי. אמרו לרב אלישיב החליט. ואז הוא הלך לרב אלישיב. ואמר לו שהוא לא רוצה להיות רב של ירושלים. הוא אמר לו, כל הרב, תודה רבה, אבל אני לא רוצה. הוא אמר לו, למה? הוא אמר לו, משתי סיבות. אחד, בגלל הבעיה של הכשרות, תיק הנישואין והכשרות, שאי אפשר להשתלט על זה. בדבר שני, עוד אני רוצה להמשיך ללמוד. כן? אז הוא אמר לו, הרב אלישיב אמר, הוא אמר, אחרי שהוא יצא, הוא אמר, או, זה ירא שמיים. ככה הוא אמר. ככה אמר. אבל אבא אמר לו, אני רוצה לשבת ללמוד, לא רוצה עבודה, מה אני צריך? יש אחרים שירצו את זה, שיקחו, לשבת ללמוד, מה אני צריך? כן? לא פשוט. ממשיכים. כל הרבנויות שרבנים הולכים לרבנות, זה בעיקרון כמעט רק בשביל פרנסה נטו. כל עוד שאנשים היה להם פרנסה, לא הלכו לרבנות. בסדר, כשברוך הוא עשה את זה בכוונה, מה אתה רוצה? אבל בסדר. אמרתי לך שזה חסרון להתפרנס, אבל אם אדם יש לו, יש לו, אז הוא לא צריך את זה. היו רבנים גדולים, כמו מארי אנגל, שהוא היה, לא היה דיין ולא כלום, היה גאון הגאונים. גם הרב פרלה, גם אגרי פרלה, גם היה ככה. היו הרבה אנשים שהיה להם פרנסה, ישבו ולמדו, וזהו. לא היו צריכים שום דבר אחר, וזהו. כן. לשבת וללמוד, זה העיקר, זה כל דקה של לימוד, זה העיקר, כל השאר, זה מוריד מהלימוד, זה חבל, מה לעשות? בסדר, נחזור לעניינים. עכשיו, כאן, אז לכן אנחנו מגיעים חזרה למרגלים, דיברנו על המרגלים והסתעפנו יותר מדי. אז אומר, לכן חשד משה רבנו את מי, את בני גד ובן ראובן, שהם מהמרגלים, למה? בגלל שהם רוצים, היה להם, הם היו רועי צאן. מקצוע של רועי צאן זה מקצוע רוחני ביותר, כמו שמביא הרמב"ן, וככה מובא בספרים, למה האבות היו רועי צאן? ומשה רבנו גם היה רועי צאן. זה תפקיד שאדם עושה פרנסה ובלי לעבוד. אתה רועי צאן, מוציא את הבהמות לשדה, לחוץ לעיר, יושב לומד כל היום, בלילה מחזיר אותם, וזה עבודה שלא מצריכה אותך להתעסק בענייני עולם הזה. אתה רוחני. לכן, כן, לבד, נכון, אוקיי, בסדר, אז זה דרם, איך אומרים, רמה מסוימת של לימוד, אז אם כן, לכן גם הם היו רועי צאן, אלה מקנה רב, והם היו אנשים רוחניים, הוא נשאר בחוץ לארץ ונשאר ללמד, אומר לה, אתם מזכירים לי את המרגלים? שהמטרה שלהם הייתה גם כן לתפוס רוחניות ולא להתעסק בענייני עולם הזה, להתעסק בענייני ארץ ישראל. ואז הם אמרו לו, לא, אנחנו מוכנים ללכת ולהילחם, אנחנו לא אמרנו שנשב פה בצד, כן? ואז מה הם אמרו? והם הקדימו, אמרו ככה, והגשו אליו ואמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו, כן? קודם כל הם יעשו שיהיה הגנה וחומות למשפחה ולכל שמה שלא יפגעו בהם ובלב שקט הם ילכו להילחם. למה צריכים לומר את זה? זה אמר, היה פה פעם הרב יוסף כהן זכר צדיק לברכה מהרפי של הנכד של הרב פרנק והוא אמר פירוש יפה בזה. הרמב״ם כותב על המלחמה עד היום זה הלכה שצריך לדעת אותה, היא לא פשוטה בכלל. הרמב״ם כותב בסוף הלכות מלכים שהלוחם צריך לשים נפשו בכפו ולא יירא ולא יפחד ולא יחשוב לא באשתו ולא בבניו אלא ימחה זיכרונם מליבו ויפנה מכל דבר למלחמה. רק הוא חושב על המלחמה, לא מעניין אותו כלום. בכל המתחיל לחשוב ולערער במלחמה הוא מבהיל את עצמו שהוא חושב על המשפחה שלו. עובר בלא תעשה, שנאמר, אל ירח לבבכם, אל תראו ואל תחפזו ואל תערצו מפניהם. ולעוד אלא שכל דמי ישראל תלויים בצווארו, ואם לא ניצח ולא עשה מלחמה בכל ליבו וכל נפשו, הרי זה כמי ששפך דמי הכל, שנאמר, ולא ימאס את לבב אחיו כלבבו. והרי הוא מפורש בקבלה, ארור עושה מלאכת השם רמייה, וארור מונע הרבו מדם. לכל הננחם בכל ליבו בלא פחד, ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגאורה,
ויבנה לו בית נכון בישראל, ויזכה לו ובניו עד עולם, ויזכה לחיי העולם הבא, שנאמר, כי יעשו יעשה השם לאדוני בית נאמן, כי מלחמות השם אדוני נלחם, ורעה לא תימצא בך, ויתת נפש אדוני צורה בצור חיים את השם אלוהיך. זה נאמר שם עם דוד. כן. אז אם כן, זה מי שנלחם. אז יוצא מפה שאדם שנלחם הוא צריך למחוק את המשפחה שלו, לא זוכר אותם. בזה שהם ידאגו למשפחה, מה קורה איתם, שלא קורה, אויבים באים אליהם, לכן הם היו צריכים לפנות את הראש שלהם. לכן הם היו צריכים לבנות חומות, לשמור על הבתים, לשמור על הנשים והטף והצון, ואז הם הולכים להילחם כדי לפנות את הראש. לא מעניין אותנו מה קורה בבית, זה כאילו הם שמורים והכל בסדר. זה באמת נושא בעייתי היום, ללכת למלחמה עם פלאפון ומתקשרים לבית ומה קורה וזה, וזה אסור. באמת אני מבין שבמבצעים צבאיים אסור לצאת עם פלאפון. אסור לצאת עם פלאפון. זה עוד שלב, אבל גם אסור, זה אסור, זה מעורר את הרחמים ופחד. איך אדם נהיה לו פחד? על ידי שיש לו קשר למשפחה. היה מעשה שהשם ירחם על עם ישראל, היה אחד סיפר לי שהיה במלחמת יום הכיפורים בסיני, והיה איתו חבר, והחבר הזה מדבר ואומר, הוא היה נשוי והיה לו בת אחת, נולדה לו כמה ימים לפני המלחמה, נולדה לו בת ראשונה שלו, והוא מרחם עליה ואומר שהוא יחזור וזה. תוך כדי שהוא מדבר פגע בו טיל והרג אותו, תוך כדי, השם ירחם. אבל זה באמת, כי זה אסור להגיד את זה במלחמה, צריך למחוק את המשפחה כאילו הם לא קיימים, ואז אדם לוחם בצורה שהוא לא מרחם ואין לו רחמים. ברגע שאדם חושב על המשפחה, אז הוא מרחם והוא מפחד, כי הוא רוצה לחזור למשפחה שלו. כן? לא פשוט. זה, לכן הם היו צריכים לבנות את הערים האלה. עכשיו חז"ל אומרים לנו, היוצא מפיכם תעשו. מכאן נלמד הלכה שאמירתכם לגבוה, כן? כמסירתו לעדיות. היוצא מפיכם תעשו שקיבלתם עליכם לעבור למלחמה. הוא לא עשה את הקניין, לא כלום. היוצא מפיכם תעשו. בזה שהם דיברו, התחייבו. תמיד דיבור לא תופס. דיבור, דיבור. מקסימום אנשי אמנה, כאילו חוסרי אמנה, אבל זה לא חיוב. אדם אמר, לא חייב. אמרתי, אני אתן לך מתנה, לא חייב לתת לך. אמרתי. אז כמה שאומרים, זה מחוסרי אמנה, אבל זה לא דין גמור. אבל כאן, היוצא מפיכם תעשו, למה? למה כאן הם התחייבו בשביל הדבר הזה? אלא מכאן שאמירתו לגבוה כמסירתו לעדיות. כיבוש ארץ ישראל שזה מצווה, באמירה לבד הם התחייבו והם חייבים. כאן יש קושיית הקושיות, שואל הגאון הגדול המהרש"ם מברזן. שהרי כתב המהר"י קולון, לא נאמר אמירתו לגבוה כמסירתו לעדיות רק לעניין הקנאת ממון, אבל לעניין טרחה בגוף לא נאמר ההלכה הזאת. כאן הרי מה הם התחייבו? לא להביא כסף, אלא פיזית לבוא ולהילחם. אז כאן אמירתו לגבוה, לא אומרים בזה מסירתו לעדיות. אז איך הם התחייבו? קשה על המהר"י קולון, הנה מפורש רואים פה אחרת. מובן? זו שאלה גדולה ששאל המהרש"ם ונשאר בצורך איום. בא הרב הגדול רבי מאיר אריק, היה חבר שלו ונהרג על קידוש השם בשואה, והוא מתרץ את זה בצורה נפלאה. אומר, מה הסיבה שאמירתו לגבוה נאמר רק בממון ולא בגוף? אומר, כי אדם חביב עליו גופו יותר מממונו, בדרך כלל. לכן, בכסף הוא מוכן בדיבור לשעבד את זה לגבוה, אבל בגוף, לתרוח, זה כבר לא. אבל כאן, אצלהם, אצל בני גד ובני ראובן, שעליהם כתוב שהם היו פזיזים, ואצלהם היה מצב שחביב עליהם ממונם יותר מגופם. למה? כי הרי הם אמרו, גדרות צאן נבנה למקננו פה וערים לטפנו. הקדימו את השמירה לצאן לפני הילדים שלהם. חביב עליהם ממונם יותר מגופם. אצלהם שחביב עליהם ממונם יותר מגופם, אז אצלהם אמירתו גם בפיזי, גם בטרחה, בגוף, זה גם כמסירתו. אצל כל אדם לא, אצלהם שאצלהם חביב עליהם המונם יותר מגופם, לכן אצלהם יש את החסרון הזה, כן? אחר כך אומר משה רבנו, והייתם נקיים מהשם ומישראל. כאן יש לנו אחד מהיסודות הגדולים, שיהודי חייב להיות נקי מהשם ומישראל. הוא לא יכול לבוא ולטעון, אני והשם יודעים מה האמת ושלום על ישראל. לא,
אלא והייתם נקיים מהשם ומישראל. יש לך חיוב להיות נקי כלפי העולם גם כן, שהאנשים ידעו שאתה נקי. הרב הגדול חתם סופר מתעונן על זה בתשובות בחלק ו' סימן נ"ט. אומר לתלמיד שלו, אומר לו, כל ימי אני מצטער על המקרא הזה והייתם נקיים מהשם ומישראל. אומר, להיות נקי מהשם אפשרי, להיות נקי מישראל, אומר, זה בלתי אפשרי. אומר, כמה שאתה תעשה וכמה שתעשה, תסביר את עצמך ותעשה את זה בלב נקי וכמו שצריך, תמיד יהיו לך מתנגדים ואנשים שיגידו לא, ולמה הוא עשה ככה, בגלל ככה, והוא אינטרסנט, ופה ושם, תמיד יבואו וידברו נגד הרב. איזה אנשים. אומר, לנו הרבנים יש חיוב והייתם נקיים. אומר, ואנחנו לא מצליחים לעמוד בזה. אומר, ואני אומר, אם יש מקום שכתוב, אין הצדיק בעץ אשר עשה טוב ולא יחטא, איזה חטא? זה החטא הזה. כי להיות נקיים מהשם ומישראל זה בלתי אפשרי. אומר, כמה פעמים הרערתי על זה, אם אפשר בכלל לקיים פעם פסוק הזה. אבא היה מאוד מקפיד בזה, והיה אומר לי, שאתה, למשל אתה מאחר, לא מגיע בזמן לסדר, ויש לך סיבה, לא הרגשת טוב או משהו, והמשגיח סומך עליך, לא שואל אותך למה, מה אמור, אומר, תיגש אליו, תגיד לו את הסיבה, למה? והייתם נקיים. אומר, הוא הולך תדע מה הוא חושב עליך, אתה צריך להיות נקי, זה להגיד שהיה לך סיבה למה אחרת. אבל לא שאלו אותי, לא כלום, מה אכפת לך? אומר, לא, יש פה בעיה שהייתם נקיים. אדם צריך להגיד שבאמת יש לו כיסוי ויש לו סיבה למה הוא עושה את הדבר הזה. כן? לא פשוט בכלל. תיקון חצות, שכחתי. רבי חנניה בן הקשה אומר, תקשבו אחו לזכות את ישראל, תפתח לבא להם תרון צריך מהווית מהם, צדקו יגדיל תורה וידיר. אמן. אמן. אמן.